זה אטום אוזניים ולהתרחק מהגדר. רואים משהו צריך לראות? לאחר השמדת האויב על המכשול, נכנסים חיילי ההנדסה, כאמור מגדוד להב, על גבי קומה, ויפתחו את המעברים. במקביל, כיתת החי"ר מגדוד הסיור של חטיבת גולני יוצאת מתוך הנמר, שאינו כלי ממוגן ומסיבי מתוצרת ישראל, שמסוגל לשאת לוחמי חי"ר עם יכולות מיגון מתקדמות. שימו לב, אפשר לראות את החבר'ה של גולני חורקים ומסתערים על המכשול, תוך כדי אש לעבר היעד. הטנק כאמור מסך עבורם, והירי של החבר'ה של גולני מבוצע מנשק אישי, מאגים ונגב. שימו לב איזה רעד, תנו להם מחיאות כפיים, פלחן גולני. מיד נראה את חיילי ההנדסה מכוונת המכשול לפיצוץ מצד ימין קרוב אליכם מאחורי הטנק, לא רחוק מהמקום פה כרגע בוערת שריפה קטנה. הם יכינו את המכשול לפיצוץ, וברגע שהם יהיו מוכנים יעלו בקשר ויודיעו שהמטען מוכן להפעלה. שימו לב, מחיאות כפיים ללוחמי גדוד 603 של כל ההנדסה.
בגמר כיבוש היעדים יערכו הכוחות להגנה ויכניסו את הדרג הלוגיסטי לביצוע מלא מחדש. נדע כרגע לראות את הדרג מצד שמאל שלכם נכנס ומכין בתוכו תחמושת, מים, סולר ומזון ואת עבודים, ציוד וחילוף לחולים. את הדרג הלוגיסטי הוליך סמת מפה המפקדה או במקרה זה סמת מפה את המפקדה, שלומי. החיילים אשר מובילים את הדרג אינם חיילי פלוגת המפקדה של הגדוד ובמקרה זה שגדוד או...